רבים נוטים להאשים את הרס שכבת האוזון בהתגברות שכיחותו של סרטן העור. אבל שימו לב, גם חוסר מודעות, אי נקיטת אמצעי הגנה מפני קרינת השמש, ואי הקפדה על שגרת בדיקות, מעלים את שכיחותו. סרטן העור נפוץ ביותר בישראל שטופת השמש. מעל 10,000 חולים מדי שנה. ואיתור מוקדם שלו יכול להציל חיים. על המחלה ומאפייניה, היקפה, תסמיניה ודרכי מניעה וטיפול בסרטון הבא. סרטן העור זה הסרטן השכיח ביותר באדם. כעיקרון יש שני סוגים של סרטן העור. סרטן העור שאינו מלנומה וסרטן העור שהוא מלנומה. העור הוא האיבר הכי גדול של הגוף. הוא מספק הגנה מפני נזקים כימיים, פיזיקליים, מפני זיהומים, מפני קרינה על סגולה של השמש. יש לו גם חשיבות בוויסות החום, וכפי שאתם יודעים, יש לו חשיבות בייצור של ויטמין D. המבנה של העור הוא מבנה מאוד מיוחד, כאשר החלק החיצוני של העור נקרא אפידרמיס, שהוא מורכב מתאים מרובים שנקראים תאי קסקס. כאשר התאי הקסקס האלה עוברים להתמרה סרטנית, זה נקרא סרטן של תאי קסקס או סקואמוס סל קרצינומה. בבסיס של השכבה הזאת של האפידרמיס נמצא תא שנקרא תא הבסיס. אם הוא עובר התמרה סרטנית זה נקרא סרטן של תאי בסיס או בזל סל קרצינומה. בשכבה הזאת של הבסיס יש בנוסף תאים מאוד מיוחדים שנקראים המלנוציטים, שהם אחראים על יצירה של הצבען של העור, של הפיגמנט. בעצם התפקיד של הפיגמנט של העור זה להגן על העור בעין מפני העור באלף, שבעור באלף יש את הקרינה על סגולה שגורמת לנזקי DNA. ככל שהאדם יותר בהיר, אז יש לו הגנה פחות טובה מפני הקרינה על סגולה, כי יש לו פחות מלנין, ולכן הוא יותר בסיכון לפתח סרטן העור. יש עוד נתונים, אנחנו יודעים שככל שאנחנו מתבגרים, יש יותר נטייה לפתח סרטן העור. ככל שיש לנו יותר שומות, וככל שאנחנו בדרגת חיסוניות יותר נמוכה, או למשל במושתלי איברים, יש להם נטייה יותר לפתח סרטן העור. גם קרינה מסוגים שונים יכולה לגרום להעלאה בסיכון של לפתח סרטן העור, וכמובן כמו בכל סוגי הסרטן, גם לסיפור משפחתי יש תפקיד חשוב בהכנסת החולה זה האחר לקבוצת סיכון גבוהה או נמוכה. מה קורה בעצם בתהליך הסרטני? אתם יודעים שהעור מתחלק, ובעצם כל 28 יום העור שלנו מתחלף. במצב הסרטני הם מתחילים להתחלק בצורה בלתי מבוקרת, לא מסודרת. התאים שלהם נראים שונה מתאים רגילים, ואז הם יוצרים גושים בעור. הגוש הזה נקרא גידול. הגידול הזה יש לו נטייה גם להתפשט מקומית, אבל אם הגידול הזה הוא גידול סרטני, אז פר הגדרה יש לו נטייה לשלוח גרורות. רוב הסרטני העור זה ה-BCC, או הגידולים שמקורם מתאי הבסיס, וזה בעצם מהווה 90% מסרטני העור. הסרטן הזה אין לו כמעט נטייה לשלוח גרורות. הבעיה שלו זה נובעת מההתנהגות הפולשנית שלו המקומית. הוא בדרך כלל מופיע כנגע בודד, בצורה של פנינה, או בצורה של נגע שטוח ועליו איזה גלד, זה נראה כמו איזה פצע שלו מגליד. הוא בצבע אדמדם, הצבע העור, ומאחר והוא מושרה על ידי חשיפה לשמש, אז אתם יכולים להבין למה הוא נמצא במקומות שחשופים לשמש. קרקפת, פנים, צוואר, מפתח חזה, זה יכול להיות בגב ידיים, זה יכול להיות במפתח הגב. הסוג השני של גידול שאינו מלנומה, זה הסרטן שמוצאו מתאי הקסקס, זה הסקואמוס סל קרצינומה. גם הוא מופיע באזורים שהם חשופים לשמש, וגם הוא מתבטא כנגע מורם, אבל לא כל כך בצורה של פנינה, אלא בצורה של נגע לא סדיר מורם על פני העור, שיש לו הרבה פעמים נטייה לדמם ולהתכסה בגלד דמי. הסוג השני של הסרטן זה הסרטן המלנומה, שזה הסרטן אלים ביותר. סרטן העור של מלנומה יכול לתקוף בכל גיל, ובעיקר באנשים צעירים. הוא יותר שכיח בגברים מאשר בנשים. נעשתה סטטיסטיקה, ולפי הסטטיסטיקה נמצא שבמדינת ישראל הסיכוי של גבר לפתח במהלך חייו מלנומה זה 1 ל-35, ואצל נשים 1 ל-45.
סרטן המלנומה יכול לפגוע באזורים חשופים לשמש, אבל לא רק, גם באזורים שאינם חשופים לשמש, ואפילו במקומות מאוד מאוד יוצאי דופן, כמו ריט הפה, כמו העין, כמו מתחת לציפורן, כמו אזורי המין. רוב המלנומות מופיעות על פני אור נקי, שלא היה בו כלום קודם לכן, פשוט מופיעה איזושהי נקודה בצבע חום או חום שחור, שלא הייתה קודם. אבל זה גם יכול להתפתח כהתמרה סרטנית מנקודת חן שהייתה קיימת קודם לכן. ולכן כל שינוי בנקודת החן מחייב הגעה לרופא כדי לבדוק את הנקודת חן הזאת, על מנת לשלול התמרה למלנומה. מלנומה יש לה נטייה בהתחלה להיות פולשנית, אבל רק באופן מקומי, ורק בהמשך היא עלולה לשלוח גרורות. מה הגישה הטיפולית לחולים עם סרטן העור? אז אם מדובר בסרטן העור שאינו מלנומה, אז כריתה פשוטה בדרך כלל פותרת את הבעיה. מה לגבי מלנומה? אם המלנומה היא אינסיטו, זאת אומרת היא רק בתחום האפידרמיס, או שמידת הפולשנות שלה לתוך הדרמיס היא מאוד קטנה, מספיק כריתה רחבה של הנגע, ובדרך כלל בזה זה נגמר. אבל אם המלנומה היא הרבה יותר פולשנית, ובוודאי כשיש כבר גרורות, אז הגישה הטיפולית היא גישה שהיא לא רק כירורגית, היא גישה טיפולית. היום יש תרופות לא רק כימותרפיות, אלא יש תרופות ביולוגיות מתקדמות. הדבר הכי חשוב זה מניעה ראשונית. ואיך אנחנו מונעים באופן ראשוני את התפתחות של סרטן העור? זה הימנעות מחשיפה לשמש. עכשיו, גם אם לקית בכל אופן בסרטן העור, חשובה גם הימנעות שניונית מחשיפה לשמש. ולכן, גם אחרי שלמשל עברת הרחקה של בזל סל קרצינומה, חשוב מאוד להימנע משמש, להשתמש בקרם הגנה משמש, לפחות 30, לחבוש כובע רחב שוליים, משקפי שמש, להיות כמה שיותר בצל. חשוב להיות במעקב צמוד אחרי שהובחנת וטופלת בסרטן העור, כיוון שמישהו היה לו סרטן עור אחד, יש לו סיכוי יתר לפתח סרטן עור נוסף.